אוקיי, אז בדרך כלל אני לא עושה דברים כאלה, אבל זה ישראל כץ, שר הביטחון ישראל כץ, ואני התחלתי לצפות בראיון שלו בכאן 11, ואז הקשבתי לתשובות שלו ולשאלות של המראיינים, וחשבתי לעצמי משהו שלא חשבתי לעצמי הרבה זמן. נעשית פה עיתונות, כאילו הם שואלים אותו שאלות שאמורים לשאול את שר הביטחון במקרים כאלה, כאילו לאור הנסיבות. אז אני חושב שזה מאוד מעניין לשמוע את השאלות שהם שואלים, ולא פחות מעניין לשמוע איזה תשובות הוא עונה, או יותר נכון איזה תשובות הוא מסרב לענות, כי הוא יודע שהתשובה תרגיז את אזרחי ישראל. אז בואו נצפה. שר הביטחון, האם אתה יכול להגיד היום לאזרחי ישראל, כמה שנים קדימה לא יהיו לאיראן יכולות גרעיניות? לא יהיה לאיראן נשק גרעיני. אני אומר את זה בוודאות. שילוב של עוצמת הפעולה שעשינו כאן. כן, יפה. חייבים להגיד את המילה עוצמה, אחרי שאתה אומר בוודאות, כי אתה כל כך ודאי בנוגע לזה שלאיראן לא יהיה נשק. אבל כן, עוצמה. הכי חשוב שאמרת את המילה עוצמה, אדון כץ. סיכול מוחלט של כל אמצעי האיסור הגרעיני, סיכול המדענים שהובילו את התוכנית הזאת, ומדיניות אכיפה נחושה, שכבר הוריתי לצה"ל להכין, לאכוף, לוודא את עליונות האווירית של ישראל מול טהרן ואיראן, ולאכוף פעולות כנגד כל ניסיון לחדש את פרויקט הגרעין, או את פרויקט איסור הטילים ארוכי הטווח שיסכן את ישראל. מה זה אומר, אם הם קונים עוד חודש, איראן קונה מערכת הגנה אווירית S-300, אתה תורה לחיל האוויר לתקוף אותה? אנחנו נוודא שתישמר העליונות האווירית. אוקיי. אז זה מאוד מעניין. שר הביטחון, שוב, לפחות על הנייר, זה תפקידו, כן? וזה מה שהעולם מקשיב לרעיונות של שר הביטחון של מדינת ישראל, ושר הביטחון אומר שתישמר העליונות האווירית. עכשיו, אני מאוד שמח שיש מפה פה מאחורה, כי המפה הזאת עוזרת להמחיש כמה האמירה של האיש הזה היא מגוחכת. אוקיי, קצת שיעור בגיאוגרפיה. זה, אתם רואים, אני מסמן פה עם העכבר, אולי לא הכי יציב עם העכבר, אבל אתם רואים פחות או יותר, אתם מבינים מה אני מקיף פה, כן? זאת איראן, אוקיי? עכשיו זה פה, אתם רואים את זה? זאת ישראל, וגם זה, הסימון שאני עושה הוא קצת שנוי במחלוקת, אבל זאת ישראל. זאת איראן. תסבירו לי איך מדינה בגודל הזה, שכמות האזרחים שלה עומדת בערך על 10 מיליון, שתי אוכלוסיות מאוד מרכזיות בה, האוכלוסייה החרדית והאוכלוסייה הערבית לא לוקחים חלק בצבא, כלומר יש לנו בערך בין 30 ל-40 אולי אחוז באוכלוסייה שלא לוקח חלק פעיל בצבא, איך מדינה של 10 מיליון איש, תחזיק בעליונות אווירית על מדינה ששטחה, בקטע הזה אני מצטער לא עשיתי שיעורי בית, אבל אני חושב שאנחנו יכולים לראות על המפה את השטח של איראן, ומי שהיה באינטרנט בשבועות האחרונים אולי ראה כל מיני דוגמאות של מפות שלוקחים את איראן ונגיד זה שליש מהגודל של אוסטרליה, לדוגמה, כן? זו מדינה עצומה, ויש בה מעל 90 מיליון אזרחים. אז שמישהו יסביר לי, כי הוא בטוח, אדון שר הביטחון, בטוח לא יסביר לי, הוא לא מסוגל להסביר לי, הוא בקושי מסוגל להשלים משפט קוהרנטי, איך מדינה בסדר גודל הזה ועם כמות האזרחים שלנו ועם צבא כל כך מצומצם, מסוגלת להשיג עליונות אווירית שנשמרת לאורך זמן, על גבי הדבר הזה, ואולי לא שמעתי נכון, אולי אני אחזור כמה שניות אחורה רק בשביל לבדוק אם שמעתי נכון. מה זה אומר, אם הם קונים עוד חודש, איראן קונה מערכת הגנה אווירית S-300, אתה תורה לחיל האוויר לתקוף אותה? אנחנו נוודא שתישמר העליונות האווירית. כן, הוא אומר שנוודא שתישמר העליונות האווירית. שכאשר נאתר באמצעות המודיעין, ניסיון איראני לחדש את תוכנית הגרעין, או לייצר טילים ארוכי טווח שאיימו על ישראל, חד משמעית נורה לחיל האוויר ולכל שאר הגורמים
לפעול עוד פעם כדי לסכל את זה. זה אומר מה? כלומר, טוב, נראה לי הולך פשוט לשאול אותו את השאלה שאני הולך לשאול, אז סבבה. זה אומר שאנחנו נכנסים עכשיו למב"ם כמו שהיה בסוריה, רק שהפעם במרחק 1,600 קילומטר? כן, אבל אחרי פתיחה מאוד מוחצת שלקחה אחורה עשרות שנים, את מה שהם כבר עשו. עשרות שנים לפי מי? אני ראיתי בעיתונות שאנחנו אמנם לא יודעים כמה זה מהימן, אבל מקורות מודיעיניים אמריקאים אומרים שזה כמה חודשים. אז אני לא יודע, אוקיי, שנים. מעניין. כל ההשקעה שלהם בגרעין היא ירדה לטמיון. אותה תוכנית אכיפה היא בעצם תהיה מגובה על ידי הממשל האמריקני, אנחנו נעשה אותה. מה? מה אמרת עכשיו? היא בעצם תהיה מגובה על ידי הממשל האמריקני, אנחנו נעשה אותה. היא תהיה מגובה, כל פעולה שלנו תהיה מגובה על ידי הממשל האמריקאי, אבל אנחנו נבצע אותה. אוקיי. מה אתה אומר לנו, אדון קצת? שארצות הברית תהיה ערבה לביטחון שלנו בכל נושא איראן, מעכשיו ועד תמיד? אתה באמת מאמין בזה? אם עכשיו אנחנו רואים שהם רכשו איזשהו אמצעי לא יודע, ליירוט טילים, אז מה אנחנו נחוג מעל שמי איראן ונפציץ אותו? כן? שר הביטחון? כל מקרה כזה וכל מקרה כזה יקבל גיבוי אמריקאי? מתחילת המלחמה היו לך רצף ציוצים, איומים על חמינאי, אפילו אמרת את זה מול מצלמה. הסתיים מבצע עם כלבי, חמינאי חי ומת. אני אומר כך, כל ציוץ וכל אמירה שלי היו מכוונים, ומחוברים ליעדי המבצע ולצורך להביא אותם לידי ביטוי כלפי איראן. פשוט תגיד, אני מטומטם, אמרתי דברים שטותיים, לא הייתי צריך להתבטא ברשתות החברתיות תוך כדי מלחמה, אני פאקינג שר ביטחון. פשוט תגיד שעשית שטויות, זה בסדר. אתה לא חייב לעמוד מאחורי כל אמירה מטומטמת שאתה צייצת. וכלפי שאר הגורמים. אנחנו קבענו שני יעדים מרכזיים, לשלול מאיראן... שני יעדים מרכזיים, שלקח לכם בערך כמה זמן? שבוע, שבועיים? נראה לי רק אחרי שסיימנו את המלחמה בעצם קבענו את היעדים המרכזיים שלנו, אבל בוא ספר לי על היעדים המרכזיים שלנו, כי אני מרותק לדעת, כי שמעתי כל כך הרבה גורמים ממשלתיים, גם גורמים בכירים ממך, אומרים לי כל מיני דברים אחרים, אז בוא תספר לי מה היו מטרות המבצע, אדון שר הביטחון. את היכולת הגרעינית, ולשלול ממנה את כל המערכת לייצור טילים, באופן המוני, טילים ארוכי טווח, שהגיעו כבר לאלפים ועמדו להגיע לעשרות אלפים, אם לא היינו פועלים כאן. שני איומים מרכזיים, והשאר זה היו אמצעים. האמצעי הראשון היה הסטנדין, חיל האוויר שיוכל להגיע לטהרן. זו המשימה שהוטלה על המודיעין. אוקיי, רגע, אז לפני המשימות שהוטלו על מנת להגיע ליעדים, אז היעדים לפי שר הביטחון הם מאוד ברורים. יעד ראשון, מניעה של גרעין מאיראן, אני לא חושב שהוא אמר השמדה. נכון? הוא לא אמר עכשיו השמדה, כי אפילו הוא מבין שזה מגוחך. אבל מניעת גרעין או עיכוב גרעין לאיראן, סבבה, לגיטימי. והשנייה זה מניעת איום הטילים הבליסטיים. אוקיי, בואו נזכור את זה, שאלה המטרות שהשר הגדיר. על חיל האוויר הם עמדו בה בצורה מדהימה. אבל ניסינו לחסל את חמינאי במהלך המבצע הזה? אני מעריך שאם חמינאי היה עולה על הכוונת, הוא גם היה מסוכן. אוקיי. זה רגע לדעתי מאוד חשוב, לא לנו כישראלים, אולי לנו כישראלים זה נראה מאוד ברור מאליו שהוא יגיד דבר כזה. אני גם לא בטוח שכאילו אין לי שום ידע מודיעיני או ביטחוני, ואני בטוח שגם לישראל כץ אין, כי ישראל כץ לא מקבל החלטות, ישראל כץ הוא דוברות משרד הביטחון, בגלל זה אני קורא לו שר הביטחון במרכאות, כן? הוא לא פונקציה בכל הסיפור הזה. אבל שר הביטחון שלנו, שוב, תחשבו על זה בתור זרים, בתור אנשים שאינם ישראלים.
לדוגמה, אמריקאים, שיש להם הרבה אינטרסים במזרח התיכון, ולא מעוניינים, האזרח האמריקאי הממוצע לא מעוניין במלחמה אזורית במזרח התיכון, שבה אזרחים אמריקאים ייאלצו ללבוש מדים ולעלות על מטוסים למזרח התיכון ולהילחם שוב, כמו שהם עשו לפני 20 שנה בעיראק. כן, האמריקאי הממוצע לא מעוניין בזה. ושר הביטחון של מדינת ישראל טוען שאם הייתה ניתנת לנו ההזדמנות, היינו מחסלים מנהיג של מדינה, שבעיני מדינות כאלה ואחרות גם נחשבת מעצמה, לפחות בקונטקסט של המזרח התיכון, של מעל ל-90 מיליון איש, כן, מדינה ענקית, כמו שראינו במפה. הוא טוען שאנחנו בעצם נחסל את ראש המדינה, כן? שוב, זה כמו שעכשיו נשיא אוקראינה זלנסקי יצהיר שאם תהיה לו את ההזדמנות, הוא יתנקש בחייו של פוטין. יכול להיות שהוא אמר דבר כזה, אבל אתה מסכימים איתי שזה יישמע מטורף, נכון? זה לא יישמע כמו משהו שמנהיג של מדינה אמור להגיד באופן לגיטימי, או שר ביטחון של מדינה, כן? אז אם זאת העמדה הרשמית של מדינת ישראל, זה מאוד מטריד, כי בעולם שלנו, אחרי מלחמת העולם השנייה, ובתקווה שגם אחרי המלחמה הקרה, משתדלים שלא לסגור ככה הסכמים בין מדינות, מנסים לעשות את זה באופן דיפלומטי. עכשיו אולי אנחנו מרגישים שבגלל שאנחנו בציר של ארצות הברית, שארצות הברית בעצם ויתרה על הציר הדיפלומטי, היא הכריזה באופן רשמי במלחמה הזאת שהיא מוותרת על דיפלומטיה, שהיא מאמינה בהשגת המטרות שלה דרך כוח הזרוע. הם אומרים אנחנו מוכנים לנסות דיפלומטיה, אבל מה שאנחנו רוצים בסופו של דבר יקרה, זאת העמדה הרשמית של הבית הלבן. אז אני מניח שהיוהרה של שר הביטחון שלנו מגיעה מהמקום הזה, שהוא מרגיש שזאת העמדה הרשמית של ארצות הברית, וכל עוד מצאה חן בעיניו של נשיא ארצות הברית, מדינת ישראל, כל עוד היא נשאה חן בעיניו, יהיה לנו טוב ונוכל לעשות כל מהלך שרק נרצה, ויהיה לנו את הגיבוי שלהם באום ובכל המוסדות. אני לא יודע למה הוא סומך על זה, אבל כמו שאמרתי, זה לא... יכול להיות שזאת עוד אמירה מטומטמת של השר, שהוא יצטרך להתנצל עליה אחר כך, בדרך כזו או אחרת. אני לא מייחס לזה הרבה חשיבות. נראה לי זה יהיה מהלך מאוד מטומטם מצידה של ישראל, להתנקש בחייו של חמינאי, ולא לתת פשוט לזמן לעשות את שלו. אבל בסדר גמור, אדון קץ, בוא נשמע מה עוד, איזה עוד מרגליות אתה מכין לנו. וואו, אנחנו רק 2 דקות לתוך הדבר הזה. אני אנסה להפריע פחות ולהקשיב יותר, אבל הוא אומר כל כך הרבה שטויות, וזה קשה לי. טוב, נמשיך. מאחר, וזה לא קשור ליעד של הפלת המשטר, לא קבענו יעד כזה. קבענו ערעור המשטר תוך כדי המבצע, והפעלת יח"צ על האיראנים, כדי לייצר הרתעה מירי טילים על אזרחים, וכדי להביא לסגירת האירוע במועדו. אבל חמינאי הבין את זה. ירד מתחת תת הקרקע במעמקים מאוד גדולים, ניתק קשר גם המפקדים של המפקדים שהוחלפו אחרי אלה שסוכלו, ולכן זה לא היה ריאלי בסופו של דבר. הוא היה בן מוות כדי להשיג את מטרות המבצע, אבל זה לא יתאפשר בסיבוב הזה. אבל לא הייתי מציע לו להיות שענן. כדאי לו ללמוד מנסראללה הישן, תקופה ארוכה ישב עמוק בתוך הבונקר. אני מציע לו לעשות אותו דבר, כי אנחנו הכרנו את שיני הנחש. אם למודיעין הישראלי... שיני הנחש. אני מת על הביטויים האלה. טוב, נמשיך. ישראלי, הייתה ידיעה בזמן אמת איפה חמינאי נמצא, חמינאי היה מחוסל. כן, חד משמעית. חמינאי ירה על בתי חולים, נתן באופן ישיר הוראות. אמר, תשמעו, לפגוע בתל אביב ובתי החולים וגני ילדים יותר טוב מאשר בנבטים. זה פשע מלחמה, זה מצטרף לעשרות שנים שהוא קידם את היעד המטורף הזה של... אתה בטוח שאתה רוצה להיכנס לשם, לפשעי מלחמה? עכשיו,
אני לא יודע אם ישראל ביצעה פשעי מלחמה, בינתיים הכל בגדר חשדות. אבל עצם העובדה שאנחנו לא מאפשרים כניסה של עיתונאים לתוך עזה, כבר כמעט שנתיים, מעלה המון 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 חשדות. אני לא בטוח שאתה רוצה ללכת למישור של לשפוט עכשיו את חמינאי על פשעי מלחמה. הוא לגמרי עשה פשעי מלחמה. אני לא, כאילו, איראן לחלוטין עשתה פשעי מלחמה, היא ירתה על בית חולים, כן, זה פשע מלחמה. זה פשע מלחמה כשאיראן עושה את זה עלינו, זה פשע מלחמה כשאנחנו עושים את זה בעזה. זה נכון, אתה צודק. זיהית יפה אדון קץ, זה פשע מלחמה. אתה בטוח שאתה רוצה להביא את זה לליטיגציה משפטית בינלאומית? מה, אתה רוצה להביא את חמינאי להאג? למה ציינת שזה פשע מלחמה? כן, טוב, סליחה, נמשיך. השמדת ישראל, לא באופן ארטילאי, הוא השקיע ביעד הזה את כל ההון האיראני, הוא גייס את כל השלוחים באזור, האדם הזה הוא אדם שאין לו זכות קיום, מבחינתנו. אזרחי ישראל יכולים לישון בשקט, בידיעה שלאיראן אין יכולת יותר להשמיד את מדינת ישראל? כן. אם זה היה תלוי כן. טוב, אני מרגיש שהוא בטוח, שכאילו כן, כרגע כנראה אין להם יכולת להשמיד אותנו, כי אחרת הם היו עושים את זה. אבל אם באמת רצונם להשמיד אותנו, כאילו לא הייתי מחכה במקומם, כן? בטח אחרי מתקפה כזאת. לא שאני מייעץ לאויב מה לעשות, אבל אני לא חושב שזה משהו שאתה יכול להאמין שהוא יישאר לאורך זמן, כאילו, טוב בוא נראה, האמת שהם שואלים אותו שאלות טובות, אז אני אתקדם קצת ואני אראה, כי יכול להיות שהם באמת מאתגרים אותו, כי בגדול הוא טוען שהגענו למצב שאנחנו מעכשיו יכולים להיות רגועים בנוגע לאיראן. לי זה לא נשמע סביר בכלל. בוא נראה לאן השיחה הזאת מתגלגלת. היינו ממשיכים את המערכה? אלמלא טראמפ מבקש להפסיק? אני אומר, הפנייה, נשיא ארצות הברית, זה הגיע לשיא שמטה 52 מטוסים, אחרי שהם הפרו עוד פעם. אני תמכתי גם בבוקר, עם הטיל שירו לחדרה להגיב, דעתי לא התקבלה. הוא צודק, הם באמת הפרו את הפסקת האש. אנחנו כמעט עמדנו להפר אותה, למרות שאני אפילו לא בטוח אם זה כמעט היה להפר, כי לפי הסכם הפסקת האש, למיטב הבנתי לנו היו עוד איזה 6 שעות לירות, כי כנראה טראמפ הניח שהם הולכים לירות עלינו, ואז אנחנו נרצה להגיב, אני מניח שזאת הייתה המטרה של זה. אבל הנה גם שוב, פה, טוב, זה מה שהוא הולך להגיד, הוא הולך להגיד שכאילו, אני קיבלתי הוראות כמו פרוקסי מארצות הברית, כאילו אני לא מדינה עצמאית, אני קיבלתי הוראות לתקוף ולהפסיק לתקוף באיראן, בדיוק כמו כל פרוקסי אחר, בדיוק כמו חיזבאללה, בדיוק כמו החות'ים. אם חיזבאללה זה פרוקסי של איראן, אז ישראל היא פרוקסי של ארצות הברית, לפי ההיגיון של שר הביטחון שלנו. בוא תמשיך בבקשה. זה בסדר, אבל כאשר הם יראו עוד פעם מתח, כולם קיבלו את עמדתי, הוריתי, הנחיתי באישור ראש הממשלה את צה"ל להיערך לתקיפה. הייתי אומר שאם נשיא ארצות הברית היה מתעורר 5 דקות מאוחר יותר, אז איראן הייתה סופגת מכה, כמו שספגה יום קודם, מכה אדירה. אולי גם אם השר לא היה מצייץ, טהרן תיבר. כל דבר כזה יש לו משמעות, כי הקרב הוא גם על התודעה. לא, אין לזה משמעות, די, אין לזה משמעות. מה זה הקרב על התודעה? אף אחד לא מסתכל על הציוצים של ישראל כץ, חוץ מהתקשורת הישראלית משום מה. כאילו, לא, זה לא נכון. אנשים מצטטים את כץ כל הזמן, גם בתקשורת הזרה, אבל הוא לא מעניין אף אחד, הוא בדיחה. אבל מצד שני הוא גם גורם רשמי של מדינת ישראל, ואנשים מאוד מודאגים כשהם רואים אדם אומר דברים כל כך מטומטמים, למה אתה עומד מאחוריהם? למה אתה לא יכול פשוט להגיד, כאילו, אתה כל כך מוזר, ישראל, למה אתה כל כך מוזר? תודה בתוך איראן. אז השאלה על זה, השר, כי אתה הרמת לנו להנחת השאלה הזאת. אנחנו מדינה סוברנית עם צבא תודה, כן. שמקבל פקודות מהדרג המדיני. כן.
עומד נשיא ארצות הברית מול מצלמות ואומר זה לא יקרה, עולה על המטוס, מדבר עם ראש הממשלה, מצייץ תוך כדי מטוסי חיל האוויר יחזרו הביתה ולא יטילו את הפצצות. אנחנו מדינה סוברנית או מדינת חסות של ארצות הברית? אנחנו מדינה סוברנית מאוד. בסופו של דבר זה מסוכם וזה לגיטימי, כי נשיא ארצות הברית מאוד היה חשוב לו שתתקיים הפסקת אש. אז קיבלנו את הדבר, אבל אני אומר... אבל לנו היה חשוב להסיר את האיום האיראני, לא? כאילו, אז לא הבנתי, אנחנו עשינו את זה כי הלכנו על משהו יותר חשוב לנשיא, ספציפית לנשיא, אפילו לא לארצות הברית עצמה, זה מה אתה אומר, זה מה שהנשיא אמר. מעניין. אותם מטוסים, שאלתם, יכול להיות שנתקוף עוד פעם באיראן, אז אני אומר, אותם מטוסים, עם אותם חימושים, מוכנים. אם תהיה הפרה, חד משמעית, אגב, הבהרנו בהודעה, שכל הפרה תענה בתגובה. הפרה של מה? אנחנו לא בטוחים בדיוק מה זה הפרה, כי לפי מה שאתה אמרת קודם, גם אם יכניסו מערכת נגד טילים, לדוגמה שהם קונים מסין או מרוסיה, מבחינתך זאת גם הפרה. אז במקרה כזה גם נתקוף אותם? לכן זה תלוי בהם, לא בנו. אנחנו השגנו את המטרות שלנו. זה נראה לי די תלוי בנו. שילמנו מחיר כבד וכואב כאן בעורף, בהרוגים שהיו ובפצועים והנפגעים. העורף שלא היה מוכן, במשך עשרות שנים יש כאן אנשים בלי מקלטים, בלי ממדים. לא, העורף היה מאוד מוכן לפי התנאים הקיימים, הייתה מגבלה. העורף היה מוכן לפי התנאים הקיימים. הוא אמר לך שהעורף היה לא מוכן, כי הוא לא היה מוכן. כאילו, העורף אף פעם לא מוכן, כאילו, אנחנו לא יכולים להיות במצב של מוכנות תמידית למלחמה תמידית. כאילו, אנחנו במלחמה כבר של מעל ל-600 ימים, ואליה מצטרפים עכשיו 12 ימי לחימה עצימה, מול איראן, מדינה עם צבא רציני, צבא של יותר ממיליון איש, הוא בו רגלי, ולכן לא הייתה לנו התקלות כל כך, בסדר גודל כל כך גדול איתם, וזאת מדינה של 90 מיליון איש, היא מדינה עצומה, שהרגע היינו איתה במלחמה במשך 12 יום. העורף לא אמור להיות ערוך לדברים כאלה. כאילו, מה אתה טוען? שעכשיו זאת תהיה שגרה חדשה, ואנחנו נצטרך תמיד להיות ערוכים למצב כזה? עם איזה כסף בדיוק, אדוני השר? השיתוף עם נשיא ארצות הברית זה לגיטימי. שפגענו אז 2 מטוסים הלכו לפגוע במקם, השאר חזרו חזרה, הוא חסך מטהרן מכה קשה מאוד, כי יום קודם, וגם לתוך הלילה, טהרן ספגה רק למטרות ממשל, לא לאזרחים. למטרות צבאיות, מטרות ממשל, את המכה הקשה ביותר, שאיראן ספגה מאז מלחמת איראן-עיראק, ואולי יותר ביום אחד. בנוגע לזה אולי הוא צודק, טהרן ספגה מכה קשה. האם זה אומר שהשגנו את מטרות המבצע, מלחמה, whatever? לא נראה, כאילו, כן, היא ספגה מגע, אוקיי, אז מה? כאילו, כן, יש לך את האמצעים להפעיל כוח, אבל מה עשית עם הכוח הזה, דון קץ? נדבר על עזה, כי אתה מציג פה הצלחות באמת פנומנליות של צה"ל באיראן, ואז מסתכל האזרח על מה שקורה בעזה, אומר אנחנו כמעט 1.9 חודשים שקועים בבוץ, עדיין יש חטופים שלנו שנמצאים במנהרות. אי אפשר להצליח בעזה כמו שמצליחים באיראן? עזה היא שונה בשני מובנים. קודם כל החמאס זה ארגון קיצוני, שלא אכפת לו מהאנשים שלו. אבל זה גם מה שאמרתם על איראן. שהיא מדינה קיצונית שלא אכפת לה מהאנשים שלה. לא אכפת לו שעוד 100,000 יהרגו. ודבר שני, והראשון זה החטופים. לא אכפת לחמאס שעוד 100,000 יהרגו. 100,000 בנוסף לאיזה מספרים? כי מדינת ישראל אף פעם לא הכירה באיזשהו מספר רשמי של הרוגים בעזה. אדון קץ. אז אני רק רוצה להבין, אתה מבחינתך אומר שבנוסף למספר שהוא די מוסכמה מינימלית בינלאומית של 50,000 איש שנהרגו בעזה. חלקם מחבלים, חלקם לא, אנחנו לא יודעים באחוזים כמה, אבל זה אנשים שאומתו, שבאמת אימתו גופה עם תעודת זהות. זה אנשים שאנחנו יודעים בוודאות שמתו בעזה במהלך כמעט 2 האחרונות.
אז אתה אומר לי שלחמאס לא יהיה אכפת, שאנחנו נהרוג גם כפול מזה, ואתה מוכן בתור שר ביטחון להרוג גם כפול מזה? כלומר להרוג 150,000 עזתים? זה מה שאתה אומר, אדון כץ? האחריות שלנו להחזרת החטופים היא משנה את היכולת לפעול צבאית, והיכולת הצבאית מתאימה את עצמה. זה החטופים. החטופים הם הבעיה. אם רק לא היו לנו חטופים, אז היינו יכולים להיכנס באבי אביהם. למה לא הולכים להפסקת אש קבועה ברצועת עזה, תמורת עסקת חטופים? אז אני אומר, אנחנו פיתחנו שיטה של שמירה על החטופים, לא להיכנס לאותם מקומות. פיתחנו שיטה של שמירה על החטופים. החטופים הם בידיים של חמאס או איזשהו, או ארגוני טרור אחרים, או אפילו אנשים פרטיים, כאילו בשלב, אנחנו לא יודעים, הרבה מהם אנחנו לא יודעים איפה הם, כי אחרת כבר היינו מוצאים אותם. מה זה שמירה על החטופים? הם בידיים של ארגוני טרור. הם שומרים עליהם בשבילנו? למה? אתה סומך עליהם שהם ישמרו עליהם בשבילנו? כאילו, טוב, אני מבין שאתה רגיל לשלוח להם כסף באופן קבוע, אז אולי אתה מניח שזה האינסנטיב שלהם לשמור על החטופים שלנו, אבל למה אתה מניח, כאילו אנחנו גם יודעים שרובם מתים, מי שנמצא שם. נכון, יש איזה 50 חטופים, ובערך 20 מהם בחיים, כאילו, כן, אתה באמת חושב ששומרים עליהם? השר כץ, אני לא חושב שאתה מאמין בזה, ואם אתה מאמין בזה, אתה ממש מטומטם, ואתה לא אמור להיות שר, אבל אתה באמת ממש מטומטם ולא אמור להיות שר. ימשיך כבודו. ושל פעילות בעוצמה רבה מול החמאס, עם הישגים מאוד גדולים, אנחנו מתקדמים למצב שלמעלה מ-70% מהשטח יהיה בשליטתנו. ואז? אני אומר, קודם כל ההנחיה היא להקפיד על מוגנות החיילים. אבל אז מה יקרה? מגיעים לא, זה לא מוגנות החיילים. כן, בסדר, אני רוצה שהחיילים שלנו יהיו בטוחים, אבל המטרה של הביטחון הישראלי, מערכת הביטחון הישראלית, היא לא להגן על החיילים שלנו, היא להגן על האזרחים שהם בחרו אותך לתפקיד שלך. אני צריך להעביר לך שיעור באזרחות, אדון כץ. לא, הביטחון של החיילים שלנו הוא חשוב, אבל הביטחון של האזרחים שלנו הוא מעליו, ואם החיילים יכולים לעשות פעולות, כן, יותר ריסקיות שיביאו לסיום מהיר יותר של המלחמה הזאת, אז כן, אדון כץ, אתה צריך לשלוח אותם למשימות האלה, להחזיר את החטופים, ולסיים את זה בדרך זו או אחרת. זה התפקיד שלך, והחטופים שם הם גם אזרחים שאתה אמון על ביטחונם. יכול להיות שאתה קצת לא מבין את זה כי הם בעזה, ואתה מבין שעזה הם לא בשטח ישראל, למרות שיש שרים בממשלה שלך שרוצים שתהיה בשטח ישראל, אתה אומר עכשיו 70% בשליטתנו. מה אתה רוצה לספח את עזה, ואז החטופים אוטומטית כאילו יהיו בישראל? מה? כן, טוב. בואו נראה מה התוכנית של הגאון. 70% בשליטתנו. ואז מה התרחיש שלך לשחרור חטופים? עכשיו יש כאן כמה אפשרויות. יש אפשרות שהחמאס בניגוד לרצונו ייאלץ לעשות עסקה לפי יוזמת וויטקופ, שבה הוא משחרר חצי מהחיים וחצי מהחללים, ויש משא ומתן 60 יום, ובתום ה-60 יום צריכים לשחרר את כולם. אני מאמין, באופן אמיתי, שאם הוא ייאלץ להסכים לחלק הראשון, והוא לא רוצה, הוא מבין שהקלף שלו הוא פוחת. אם הוא ייאלץ, גם החלק השני יבוצע. מדוע? כי ב-60 יום יש אפשרות ריאלית, שבגיבוי ארצות הברית, והמדינות המתווכות, וכל העולם הערבי יושב על החמאס ויגיד, תעופו מכאן, תתפרקו מהנשק, תאפשרו לפרז את עזה, אם היעדים האלה יושגו, אנחנו יכולים לסיים את המלחמה. כמו שהם עשו עד עכשיו, כאילו למה אתה מניח שהם יעשו את זה הפעם? למה ש-MBS ישכב על הגדר בשבילך, אדון כץ? למה אתה מניח שהם יגידו שזה תנאי? כאילו, אני מסכים שזה תנאי, אני מסכים שזה משהו שזה צריך לקרות, אני מסכים שזה תנאי שחמאס צריך לקבל אותו, שהוא כאילו, שהוא לא יכול לשלוט יותר ברצועה, כאילו, כן, זה ברור, אבל למה אתה חושב, כאילו, שוב, יש כאן, כאילו, הוא כל הזמן אומר, אנחנו מדינה סוברנית, אבל הוא מניח המון מינוף שאין לו, אין לו, שוב, תראו את המפה, כאילו, זאת ישראל, זאת סעודיה, זאת תימן, זאת מצרים, כאילו, זאת איראן, פה זה סוריה ועיראק, כאילו, אתה מוכן להסביר לי איזה, כאילו, כן, יש לנו כוח צבאי מאוד מאוד משמעותי, אתה צודק,
אבל אני לא יודע, אתה מסתמך יותר מדי על דברים מבחוץ, כאילו, תעבוד עם הקלפים שעומדים, שיש לך ביד כרגע. אם יהיו לך בעתיד קלפים טובים יותר, אז אולי תאמר יותר. כרגע אין לך את האימור הזה. שוב, מדובר בחיים של 20 אנשים בערך. תציל אותם. למה אתה כל כך, וואו, טוב. הצעה חלקית, השר. ותחזירו את החטופים. למה אנחנו מדברים על הצעה חלקית? למה לא ללכת עכשיו על הצעה, להציע, לשחרר את כל החטופים ולסיים את המלחמה? אתה עדיין חושב שיש מה לעשות בעזה? יש עדיין מה לחסל את חמאס? אני חושב שכן. יש שם עוד בכירים לחסל או להגלות החוצה באיזה עסקה? לא כל כך עושים כל הזמן. חיסלנו את סינואר האח שהיה מאוד... עכשיו. חיסלנו את סינואר האח, הידד. אוקיי. בסדר? כאילו, יש עוד הרבה עזתים שהם כאילו חמאסניקים, כאילו אין לך מה לעשות עם זה, זה כאילו זה אידיאולוגיה, זה לא... כאילו כן, יש שם אולי הנהגה שאפשר להגלות אותה, שוב זה לא יהיה קשה יותר מדי לעשות את זה. חמאס אבל אומר באופן מאוד פשוט, אני לא יוריד את הנשק שלי כל עוד יורים בי. זה מה שחמאס אומרים, כאילו זה אפילו, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, אתה לא תחסל אותם עד אחרון החמאסניקים, כי תמיד יהיו עוד חמאסניקים. אז מה התוכנית שלך? כמה זמן אנחנו עוד צריכים להילחם? הוא היה מאוד לעומתי. נשארו שם בכירים בחמאס? נשארו במידה מסוימת, לא מהדור המייסד, אולי 2 מהדור המייסד. מי? נו בסדר, גם סינואר לא מהדור המייסד, כאילו מה, וואו, מה אתה רוצה, כאילו תמיד יהיו עוד, מה אתה רוצה, כאילו תגיד, כאילו מה המדיניות שלך, אתה רוצה להגלות את כולם מרצועת עזה, תגיד פשוט שזאת התוכנית שלך, אבל מה המדיניות של מדינת ישראל? לעזאזל. אז הדין חדד ואולי עוד אחד. אין ספק שסוכלו ויש איזה משמעות. יש חמאס חול. אני מאמין שהמכה שנתנו לאיראן, שהיא מהדהדת. כל יום שעובר היא מהדהדת באזור, היא מהדהדת בעולם. גם מדינות... חמאס סניף לונדון, חמאס חול. וואו, כמו בית חב"ד, בית חמאס. וואו, אז עכשיו אנחנו נלחמים בחמאס גם בחול? כאילו, כן? זאת הפכה גם למטרת מלחמה? אנחנו נלחמים עכשיו כאילו פשוט בכל מקום? כאילו יש לנו זרועות בכל העולם? האם הפכנו לתמנון ממנו אנחנו כה מפוחדים? אדון קץ, האם כדי להילחם בתמנון הפכנו לאחד ששולח זרועות בכל מקום? אז זאת אומרת שאנחנו נילחם באיראן תמיד וגם בכל שלוחותיה וגם נילחם בחמאס ובכל שלוחותיו בכל העולם לנצח? תסביר לי את האסטרטגיה, שר הביטחון. היא תגרום לחמאס להרים ידיים? אני יודע מה מדינות האזור חושבות בדיוק. אני יודע בדיוק מה הן חושבות. תשלים את המשפט, השר. המכה שנתנו לאיראן, היא מה? תגרום לאיראן לחמאס להיכנע? היא תאפשר לחץ הרבה יותר כבד, גם בשם מדינת האזור על החמאס. מה, עד המחבל האחרון לא תעצור? אני רוצה להסביר לכם יש מושג כזה בכלל להגיע למחבל האחרון? ודרככם לציבור בשני משפטים. החמאס לא השתנה. החמאס רוצה להשמיד את מדינת ישראל. צודק, גם עכשיו, נכון. הם פעלו מול איראן להתחמש, להתממן, להבריח דרך אפריקה נשק אסטרטגי. הכל נכון. גם עכשיו הם מיפו מחדש את המושבים והקיבוצים והבסיסים כדי לפשוט עליהם, ותכננו מבצעי חטיפה והתאבדות ודברים אחרים. גם עכשיו הם חותרים להפיל את הסיסי במצרים. אוקיי, כן, אני מניח שהם היו רוצים להפיל את הסיסי במצרים. מה זה חותרים? כאילו, וואו, השר קץ. אתה מעייף אותי. דיברנו הרגע על איראן, מדינה של 90 מיליון איש. לידינו יש עוד מדינה שנקראת מצרים, אוקיי? זאת מדינה של יותר מ-100 מיליון איש. מדינה מאוד גדולה, גם להם יש אגב צבא מאוד גדול, ועל פי כל מיני גורמים, יש שיטענו שהוא צבא יותר חזק בצבא הישראלי. לא, סליחה, לא יותר חזק, יותר גדול מהצבא הישראלי. לא יודע אם יותר חזק. אבל לא הייתי מעמיד את זה למבחן, במקביל לאיראן. לא, למה אני אומר את זה? כי אתה אומר, מה שאתה מנסה לרמוז, אני מניח, זה שהעלייה של האחים המוסלמים, היא כולה מעשה ידיו של חמאס. או הפוך, הגדילה של חמאס זה בזכות האחים המוסלמים, אני לא יודע מה אתה טוען, אבל כן, ברור שחמאס תומכים באחים
מוסלמים במצרים, אבל אוקיי, כאילו, כן, ברור שהם מתכננים את זה, אבל אין להם את היכולות לעשות את זה, כאילו, מי שהפיל את מובארק במצרים, היה העם המצרי, כן? אם העם המצרי ירצה שוב את האחים המוסלמים, הוא כנראה עוד פעם יצא לרחובות, הוא כבר הוכיח שהוא יכול לעשות את זה פעם אחת. השלטון החדש הוא יותר מתוחכם, הוא העביר את הבירה שלו לאיפשהו באמצע המדבר, יותר קשה לצעוד לשם כהמונים ולכבוש אותה, אבל השלטון יתחלף שם לאחים המוסלמים רק אם העם המצרי ירצה בכך, רק אם יהיה לזה רוב, כמו שהיה לזה בפעם הקודמת. אז אני לא חושב ש2 מיליון איש בעזה, שחלקם לא חמאס, אבל גם אנחנו מניחים ש2 מיליון האיש שגרים בעזה, כולם חמאסניקים, אין להם השפעה משמעותית על מדינה של 100 מיליון איש, אבל מאחר והשר כץ ככל הנראה לא יודע לספור, זה נראה לי די ברור מכל הסיפור הזה, זה כנראה לא מחשבה שאפילו חלפה לו בראש, אבל בוא נמשיך. האמן לי, אין מי שרוצה יותר ממני, ויש לו את הידע יותר ממני, כמה חשוב להביא את החטופים. אין אף אחד שיש לו ידע יותר ממך, מה אמרת? שרוצה יותר ממני ויש לו את הידע יותר ממני, כן? אתה רוצה יותר מהמשפחות של החטופים? אתה בטוח שאתה רוצה יותר מהם? אתה זה שרוצה הכי הרבה להחזיר את החטופים במדינה הזאת, יותר מכל בן אדם אחר? אתה באמת מאמין בזה? אתה לא מאמין בזה, אז אל תגיד את זה. הוא מבטיח הבטחות שאין לו יכולת לקיים, הוא יודע שאין לו יכולת לקיים, אנחנו יודעים שאין לו יכולת לקיים, ואני מקווה מאוד שהעיתונאים יאתגרו אותו יותר על זה, כי באמת, וואו, למה אתה בכלל, אולי זה טוב, אולי ראש הממשלה היה צריך להכריז על עוצר רעיונות, שוב, אחרי המלחמה, כי וואו, הוא עושה הרבה יותר נזק מתועלת לממשלה הזאת, שכנראה האיש שעומד בראשה מבין שהיא הולכת להתפרק בקרוב ושיהיו בחירות, ולכן הוא עושה כל מיני מהלכים יותר פייסניים, יותר כלל ישראלים, על מנת לזכות בבחירות. אני מניח שיש לו איזה פנטזיה להקים ממשלת אחדות עם בנט. אחדות, כן? אבל כן, כאילו, אז מה אכפת לך לפזר הבטחות? כי כאילו במילא עוד מעט יש בחירות ואף אחד לא יבחן אותך בדקות הקרובות. אבל כן, מה יש להגיד? אתה פאקינג אפס. טוב, בוא נמשיך. הקמת יישובים בישראלים ברצועת עזה. זה לא על הפרק כרגע. אתה בעד? כרגע. אני אומר, זה לא על הפרק. כרגע אמרת. לא, פעם, בעברית, לא כדאי לקחת כל מילה. זה לא על הפרק, זה חשוב להגדיר. לא לקחת כל מילה? אתה אמרת שבטוויטר כל מילה שאתה כותב זה זהב. אתה חושב, וזה לא הודעות קפריזיות, זה הדוברות של המשרד לאחר שעברה חשיבה מרובה. ועכשיו אתה אומר לא לקחת כל מילה? אתה איש מבלבל, השר כץ. ממשלת ישראל לא צריכה ללכת לבחירות ולקבל מחדש את אמון העם בעקבות אחריותה על מחדל 7 באוקטובר, כמו שהיא אחראית להישגים המרהיבים באיראן, גם אחראית למחדל של 7 באוקטובר. תראה מה השגנו כשאין בחירות. תראה מה השגנו ועוד נשיג, כולל כן, אוקיי, אז בוא נבטל את הבחירות בכלל. אם אתה אומר שאנחנו משיגים כל כך הרבה דברים נפלאים בלי בחירות, בוא נבטל את הבחירות. כאילו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? טוב. בוא נראה מה יש להגיד, אבל זה הולך להיות ממש מטומטם. עניין החטופים בעזה. כן, מה השגנו? חטופים תלויים בבחירות? של המולה? אתה יודע, פגשתי הרבה פעמים משפחות, המון. והיה שמים ויכוחים ביניהם, אז גם חלק אמרו לאלה, הרי אם יהיה בחירות, לא יטופלו עניין החטופים, לא יטופל עניין החטופים. אז אני אומר, זה מורכב, אני אופטימי, ואני אומר, יש לממשלה הזאת יעדים ברורים. אתה לא התחייבת לנו למועד שבו אתם תחזירו את החטופים. לעומת זאת, מועד לבחירות יש. אני לא יודע אם אתם תעמדו בחוק, כי כבר הוכחתם שאתם מסוגלים להפר את החוק, הממשלה שלנו. וגם הכנסת אגב, ובית המשפט, כן, כולם חושבים שהם מעל החוק, ואף אחד לא אוכף את זה. לא הייתי אומר שהממשלה היחידה שעוברת על החוק, גם צה"ל עובר על החוק, כן, זה לא משנה. לא רק
כבר עברתם על החוק, בוא נגיד שלא תעברו על החוק, כאילו, הולכות להיות בחירות. אתה רוצה להגיד לי שנושא החטופים הולך להיות נושא בחירות? אתה באמת, אתה רציני? אתה לועג לנו? אתה מסתכל למצלמה ואומר את זה, כאילו, וואו, איזה איש מביש, איזה איש מבולבל ומטומטם, שהוא לא נמצא במקום שהוא ראוי לו, כאילו, אני מצטער, אדוני, כאילו, מה אתה אומר לי? אתה לא נתת לי דדליין שעד תאריך הזה החטופים חוזרים. לעומת זאת יש דדליין לבחירות. אז אתה אומר לי אחד משני דברים. או שאתה מוכן שנושא החטופים יהיה נושא בחירות, כן, כמו כלכלה וביטחון, כן, נושא החטופים הוא נושא בחירות, ואנחנו נבחר ממשלה לפי זה. כי אם זה יהיה נושא הבחירות, זה יהיה הנושא. אוקיי? זה יהיה משאל, כאילו אתה רוצה להפוך את הבחירות למשאל עם על החטופים. זה מה שאתה אומר לי, או, לחלופין, אתה אומר לי שאנחנו פשוט לא נכבד את חוק כנסת ישראל, אני מניח, אולי זה אפילו חוק יסוד, אני לא יודע, בשלב הזה כנראה זה לא משנה, אבל זה, כאילו, אנחנו לא נכבד את החוק, וכאילו בגלל שאנחנו לא רוצים להפוך את החטופים לנושא בחירות, אנחנו פשוט נמשיך עם המלחמה, כי זה כל כך טוב שאין בחירות, ותראו איזה הישגים צבאיים אנחנו משיגים ללא בחירות. ימשיך כבודו. יש תאריך בחירות, ואני לא רואה שצריך כרגע לשנות אותו. כאשר יגיע הרגע לבדוק את... אני לא רואה כרגע שצריך לשנות אותו. שוב, הכרגע הזה, אז בעתיד אתה כן חושב שצריך לשנות אותו? מעניין שלכרגע הזה הם לא שואלים אותו. אבל מה אתה אומר לנו? מה? טוב. את כל מה שהיה, אף אחד לא יהיה נקי. גם אלה שהיו, גם אלה שלא בממשלה היום. נכון, בסדר, נו. אני לא נכנס לנושאים האלה, כי אני... לא, זה עניין של כן או לא. אני אומר שאני הקפדתי. לא להיכנס לנושאים... אתה הקפדת לא להיכנס לשום נושא, כי אין לך דעות, כי אתה פאקינג בובספוג מעליך. מה אתה, ישראל כץ? מה אתה, איזה יצור אטום ואנוכי אתה, איזה... איזה איש מטומטם. אתה צריך, כן, הוא הולך להגיד אני צריך לייצג. כי אני צריך לייצג את האחדות שהיא חשובה כאן. אז עוד נושא שנוי במחלוקת, כי בכל זאת, הלילה ציוץ של הנשיא טראמפ שאומר שישראל צריכה לבטל... אני צריך לייצג את האחדות. לא, אתה לא צריך לייצג את האחדות. אתה לא שר האחדות. אתה שר הביטחון. מה זה אני צריך לייצג את האחדות? לא, זה לא התפקיד שלך. התפקיד שלך זה לשמור על ביטחון אזרחי ישראל. ואתה צריך להגיד באופן ברור מה אתה מאמין שישמור על ביטחון אזרחי ישראל, ואתה לא אומר כלום פה. אתה לא מסוגל להגיד משפט אחד עם משמעות. משפט נתניהו. אתה בעד ביטול משפט נתניהו? אני חושב שטראמפ צודק, היה צריך לבטל את המשפט הזה מזמן. והוא ראה את זה בראייה שלו, הוא רואה את הדברים. אני חושב שהוא אמר דבר מאוד חשוב, מאוד נכון ומאוד צודק. שוב. אולי צריכה לחזור השאלה, האם אנחנו מדינה סוברנית? מה זה שנשיא ארצות הברית מתערב במערכת המשפט הישראלית? זה רעיון מאוד לא טוב שמדינה זרה מתבטאת בנושאי פנים של ישראל. זה לא טוב לנו, לא משום בחינה, לא הסברתית, לא תקשורתית, לא פוליטית, לא ביטחונית, לא כלכלית, זה רע. זה שוב, זה עוד סימן לכך שאנחנו מדינה לא סוברנית. ואם עכשיו המשפט באמת יתבטל, מסיבה כזאת או אחרת מוצדקת משפטית או לא מוצדקת משפטית, כי אתם הרי טוענים שהתיקים קורסים, אולי בסוף זה באמת מה שיקרה, למרות שמי שעוקב אחרי המשפט יודע שהתיקים אינם קורסים, לצערי, אבל כן, אדון קץ, אם עכשיו התיקים יבוטלו באמת, אז זאת תהיה עוד דוגמה לזה שאנחנו לא מדינה סוברנית, ולא משנה מה תגיד, כאילו ישנה את זה ברגע שאמרת משפט כל כך מטומטם. למה אתה מטומטם? למה אנשים כל כך מטומטמים וחסרי יכולות נמצאים עם הידיים על ההגה? אני יודע שהוא לא באמת עם הידיים על ההגה, וזה הקטע. לא יודע אם זה יותר מרגיע אותי או לא. והיה שאני יודע שאנשים שכן יש להם את הידיים על ההגה, הם אנשים הרבה יותר מסוכנים. כי הוא לא ממש מסוכן, הוא פשוט טיפש. מי ששולט עכשיו בסוריה זה הנשיא שרה. אפשר לעשות איתו שלום?
אני בספק. קודם כל, אני הובלתי את המהלך של כניסת צה"ל לסוריה, לחרמון, לאזור הביטחון. התשובה היא לא. עכשיו, אם הוא ירצה לקיים שיחות שלום, נקיים איתו. אני בעד שלום. שלום עם החרמון. כל מי שירצה... שלום עם החרמון. אוי, סיסמת בחירות שלנו ראשונה. שלום עם החרמון. עושים שלום עם החרמון. אוי, זה נהדר. אתה רוצה לעשות שלום עם מישהו מאל-קאידה? השר כעס? וואו, הפתעת אותי. זורם איתך, יאללה, בוא נעשה שלום עם אל-קאידה. אתה יכול אבל להסתכל על המפה מסביב ולסמן מה האיום הכי קיומי היום על מדינת ישראל, הכי אסטרטגי. אני אומר, האיום הכי קיומי ואסטרטגי היה איראן. כל השאר זה אתגרים שאנחנו כבר... האיום האסטרטגי הכי גדול על מדינת ישראל זאת ממשלת ישראל לצערי. אוף. גם רואים שאתה עייף, ואתה מעייף את כולנו. אתה לא בנוי לתפקיד הזה, אתה לא מסוגל לקבל החלטות אינטליגנטיות. די, לכו הביתה כולכם, עייפתם אותנו. אמר אתמול יועצו של נשיא ארצות הברית, השליח המיוחד, שהוא מאוד אופטימי לגבי הצטרפות מדיניות ערביות ומדינות מפתיעות להסכמי אברהם. אני גם חושב, המפה הזאת, זה החזון, שאני כבר נושא אותו למעלה מ10 שנים. וזה מה שאנחנו רוצים, וזה מה שאיראן ניסתה למנוע. כשר תחבורה עוד רצית, מערכת רכבות לכל המזרח התיכון. אנחנו לא מצליחים לבנות קו אחד של רכבת קלה בתל אביב, אתה רוצה לעשות רכבות בכל המזרח התיכון. איש מוכשר אתה כץ. האמת שמסתבר שהפלסטינים ממש טובים בתשתיות, אולי זה יהיה חלק אולי זה יהיה חלק מההסכם שלום. אני בעד, כאילו שלום זה טוב, לא יודע אם הוא מאמין בזה, כאילו, ושוב זה לא משנה במה הוא מאמין, הוא אומר מה שאומרים לו. אני מאמין שדונלד טראמפ מאמין בזה, כי דונלד טראמפ רוצה את הפרס נובל לשלום. הוא כבר עשה את הסכמי אברהם והוא חושב שמגיע לו לזה פרס, אני לא יודע אם מגיע לו לזה פרס, כאילו, בוא נגיד זה ככה, אם לפרס ורבין מגיע פרס על אוסלו שלא יתממש בסוף, לא משנה באשמת מי, אבל לא יתממש בסוף אוסלו, אם להם מגיע פרס נובל לשלום, ואם מגיע לברק אובמה פרס נובל לשלום, על מה? הוא לא עשה כלום, כאילו זה היה כשהוא רק נבחר, ואחרי זה הוא עשה מלחמות בכל המזרח התיכון, כאילו, אם מגיע להם פרס נובל לשלום, אז כן, כנראה לטראמפ מגיע, וטראמפ הולך לעשות עוד הסכמי שלום, אז כאילו, שוב, מאחר ואנחנו מדינת חסות, לא מדינה סוברנית, פרוקסי של ארצות הברית, זה בעצם מה ששר הביטחון מודה בו בריאיון הזה, כן, אז אנחנו נעשה הסכמי שלום, כנראה ב4 שנים הקרובות תחת כהונת טראמפ. אני בעד, זה נהדר, בואו נמשיך עם זה. אני שמח שגם שר הביטחון בעד, למרות שכאילו מי שואל אותו, הוא גם אמר קודם, מי שואל אותי, הנה. אני רציתי שנמשיך לתקוף באיראן, אבל מי שואל אותי? היי, שר הביטחון, כן. מה, יש לנו ראש ממשלה? יש לנו ראש ממשלה שאף אחד לא מערער. אחרי עידן נתניהו, אתה לא צריך בחירות. אין עידן, יש כרגע את עידן נתניהו, אני לא עוסק בזה. אחריו. אני לא רוצה להיכנס לתחומים הפוליטיים, אני פועל ביחד אתה איש איתו. פוליטי. אתה לא רוצה להיכנס לתחומים הפוליטיים, אבל כל תשובה שנתת ברעיון הזה היא תשובה פוליטית, היא תשובה מתחמקת, אתה לא, אם יש לך, שוב אני לא בטוח אם אפילו יש לו ידע שאין לאזרח הממוצע, כי הוא לא, שוב, הוא לא מבריק במיוחד, אבל גם אם יש לך ידע שאין לאזרחים, אתה לא חשפת אותו, ענית הכל תשובות מתחמקות ופוליטיות, אתה לא דיברת אלינו כמו שר ביטחון שאמון על ביטחוננו, אתה דיברת אלינו כאילו היינו נתינים, שצריכים להגיד לך תודה על זה שאתה כאילו בכלל מסכים להתראיין לערוץ הממלכתי שלנו, עם דגלי ישראל מאחוריך. וסיכת החטופים כמובן, כי זה כל כך, נושא שכל כך קרוב ללבך, ואתה באמת הבן אדם שהכי אכפת לו מהנושא הזה. כן, הנה, אתה איש פוליטי. מה יש לך להגיד על זה? אני אומר עוד פעם, אני פועל ביחד איתו, למען ביטחון ישראל באופן מוכח. באתי לחיים הציבוריים כדי לממש את אותם עקרונות ולהבטיח את קיומו של העם היהודי במדינת ישראל. ואני עושה את זה בתפקיד הזה ביחד איתו. הוא קיבל את ההחלטה והוא הביא לשיתוף איתו עם טראמפ כנשיא ארצות הברית. בוא לא נקל ראש. שהיום כולם עושים קשרים עם ארצות הברית. זה מה שמעניין אותי כרגע יותר מכל דבר אחר, וזה... לא יודע, כאילו מה, אתה חושב מה? גנץ לא היה עושה את זה, לפיד לא היה עושה את זה, בנט לא היה עושה, כאילו...
לא יודע, כולם יש להם אנגלית סבירה, כולם יודעים לתקשר טוב עם האמריקאים, כאילו הם תקשרו עם ביידן יותר טוב משנתניהו תקשר עם ביידן אגב, אז כאילו, ברור שהם היו כאילו מסתדרים עם טראמפ, כאילו, לא הבנתי, כאילו, טראמפ עשה את זה כי הוא האמין שזה אינטרס אמריקאי. שוב, דיברנו על זה כבר בהתחלה, אתה באמת חושב שכל פעולה של ישראל מעכשיו תגובה על ידי ארצות הברית? די, אתה לא יכול להיות עד כדי כך מטומטם. אני מקווה שהבנתם את המסר, שר הביטחון שלנו מטומטם. זה לא חדשות, אני לא חושב שחשפתי פה אירוע חדשותי, כולנו כבר ידענו את זה, אבל שוב, הוא לא מקבל את ההחלטות, הוא אינו שר הביטחון בפועל, ולכן זה לא יודע למה הקדשתי לו כל כך הרבה זמן, אבל אני חושב שכאילו, לא, אני יודע למה הקדשתי לזה כל כך הרבה זמן, כי אני חושב שצריך לראות את הזלזול המוחלט של האליטות שיושבות בירושלים, ובתל אביב, אגב, כן? יש לחלוטין גם אליטיות תל אביביות, שעמדו מאחורי המבצע, כן? שאמרו, הנה, שר הביטחון שלנו, כאילו, עמדו מאחורי הממשלה הזאת, וכאילו, לא, חד משמעית לא, אין להם מנדט מהציבור, וזה פשוט זלזול מוחלט באינטליגנציה, שהאליטות אומרות שבשלב הזה, האדם שאמון על הביטחון, אפילו לא צריך להיות בן אדם שיכול לדבר באופן קוהרנטי. כאילו, אני מבין שהרגילו אותנו עם בני גנץ במשך 3 שנים לפניו, שבאמת לא היה קוהרנטי. גלנט, טוב, גם גלנט הרבה פעמים פשוט דיבר שטויות מוחלטות. כן, הרגילו אותנו להרבה זמן של שרי ביטחון פתטיים ולא אינטליגנטיים. כאילו, ליברמן, תגידו עליו מה שתגידו עליו, אבל לפחות הבן אדם יש לו שכל בין האוזניים. כשהוא מדבר, אתה רואה שהוא יודע על מה הוא מדבר, וכשאתה רואה שהוא מדבר על משהו שהוא לא יודע, אתה רואה שהוא עושה את זה לפחות במכוון, כי הוא מבין שזה מהלך פוליטי, אבל פה מדובר בצ'אט GPT. תכנתו אותו להגיד את דף המסרים של הממשלה, והוא אומר אותו, לפעמים הוא אומר איזושהי שטות, וכשהוא מבין שזאת שטות ממש מטורללת, הוא אומר, רגע, לא צריך לשים לב לכל מילה ומילה, אבל הדברים שהוא שם בטוויטר הוא עומד מאחוריהם לחלוטין. אני חושב שזה זלזול מוחלט באינטליגנציה שלנו, זה לא עניין אפילו של, שוב, זה לא עניין של פוליטיקה. אתם רוצים לנהל את המלחמה כמו שאתם מנהלים, לפחות תכבדו אותי בתור אזרח, ותמנו אדם לתפקיד שר הביטחון, שיודע לתקשר עם הציבור. לי בהחלט היה מעניין לשמוע כמה מזלזלים בנו, וכמה חושבים שאנחנו מטומטמים, שפשוט ממנים אדם שאין לו שום יכולת תקשורת עם הציבור, לתווך לנו את שוב, לממשלה הזאת כנראה יש עמדות, או שאין להם עמדות, אני לא יודע, אם מדברת ב8 קולות שונים, כל שר אומר דבר אחר. בתקופות קודמות בדרך כלל ראש הממשלה היה מפטר שרים על דבר כזה, אבל הוא לא יכול, כי הוא צריך את הממשלה הזאת, כי אחרת הוא הולך לקל, כאילו, אנחנו לא חיים בתקופה נורמלית. אז פשוט יש לנו אנשים מאוד לא מוכשרים שמכהנים כשרים, וזה עצוב. וזה עצוב שגם לצד השני של המפה הפוליטית, אגב, אין באמת אנשים מוכשרים להציע יותר מדי. לכל צד יש את האנשים המוכשרים שלו, כן, יש כאילו את שר הפנים, משה ארבל, כאילו שהוא בן אדם יחסית מוכשר, הוא עושה עבודה בסדר, בהתאם לנסיבות, כאילו, אני מניח שיש אולי עוד כמה שרים, יש כל כך הרבה שרים, הרבה מיותרים, למה הם לא הולכים הביתה, זה גם אני לא מבין, אבל כאילו, בכל מקרה, אז כן, כאילו, אני כן חושב שזה היה מעניין קצת לראות כמה מזלזלים בנו, וכמה, כן, אתה אומר, כאילו, זה טוב שלא היו בחירות, לא, זה רע שלא היו בחירות, כי כאילו, האמון של הציבור במערכות השונות, שוב, אם זה הכנסת, אם זה הממשלה, אם זה הצבא, אם זה בית המשפט, רק הולך ומתערער. הוא נשבר לחלוטין כנראה ב7 באוקטובר, אבל אני חושב שכאילו, מה שהממשלה הזאת מנסה זה לבנות אותו מחדש, אבל היא לא עושה את זה באופן שהוא אמין. גם במיוחד שכל הדבר הזה קרה כאילו רגע אחרי שהממשלה כמעט נפלה בהצבעת אי אמון בכנסת. הם הגיעו לפשרות ברגע האחרון עם החרדים, אני מניח שהם שיתפו אותם במודיעין המבצעי, שזה אגב מעניין, שותפות קואליציוניות אפשר לשתף
מידע מבצעי של צה"ל, אבל את ראשי הרשויות הגדולות לפחות, לא יודע, ירושלים, תל אביב, באר שבע, חיפה, לא, אותם אתה לא יכול לידע, כאילו, ואת השותפים הקואליציוניים שלך, אני קצת לא מבין מה אתה אומר פה בעצם, אבל שוב, למה אנחנו מייחסים לו יותר מדי משמעות? הוא לא באמת מקבל החלטות, אבל עצם העובדה שהאדם שלא מקבל החלטות, יוצא כך לציבור, מתבטא באופן כל כך מטומטם, זה זלזול מוחלט של נבחרי הציבור שלנו בנו, להזכירכם, האיש הזה הוא גם חבר כנסת, לא יודע אם הוא עדיין חבר כנסת, אולי הוא נורווגי, אבל כאילו הוא נבחר כחבר כנסת, אז הוא מחויב לנו גם מהבחינה הזאת, הוא שר, הוא אמון על הביטחון שלנו, והוא כאילו, הוא כל כך מזלזל בנו, והאליטות ששלחו אותו, ושממשיכות לתמוך בו בתפקיד הזה, גם מזלזלות בנו, והאנשים האלה לא צריכים להמשיך להיות שם, ואני מקווה שכאילו רוב הציבור, כשנגיע למועד הבחירות, אתה אומר יש מועד בחירות, אני לא רואה צורך להזיז אותו, מה אתה רומז לנו? אני מקווה שברגע שהיא תגיע, הציבור יהיה מספיק חכם כדי להצביע אתכם החוצה. שוב, כשאני אומר אתכם, אני מדבר על כל חברי הכנסת, כאילו זה אנשים שהם כל כך לא ראויים לתפקיד שלהם, כאילו גם צריך לזכור שכאילו אנחנו מאוד אנדר ייצוגיים ביחס לגודל האוכלוסייה, אנחנו אוכלוסייה של בערך 10 מיליון איש, ויש לנו 120 איש שמייצגים אותנו בבית הנבחרים, את כמות מאוד קטנה פר אזרח, כנראה הגיע הזמן כאילו גם להחליף אתכם וגם להוסיף דם חדש למשוואה הזאת, אבל זה ברור שכל עוד אנשים מטומטמים כמו קץ שם, ומאוד אינטרסנטים, כן, הוא פשוט, הוא פרזיט, האיש הזה הוא פרזיט, הוא לא עושה שום דבר למען הציבור, אבל הוא חי על חשבון משלם המיסים. ואנשים כאלה לא צריכים להיות שם יותר. וזה מדהים אותי כמה מזלזלים בציבור. אני מאוד שמח שהעיתונאים של כאן כן התגרו את השר, ועזרו לציבור לראות כמה האיש הזה מטומטם. כן, אני מקווה לעוד רעיונות עיתונאיים אמיתיים, אולי אפילו עוד יותר נושכים, בטח לא מה שהיה לה חסון עשתה עם ראש הממשלה, כן, זה גם לביבי אגב, אני קורא ראש הממשלה במרכאות, כי בסופו של דבר הוא לא ראש הממשלה, רון דרמר הוא ראש הממשלה, בסדר, הוא המושל, אולי אפשר לקרוא לזה, נדבר על זה אחר כך, אבל כן, תודה למי שצפה, זה היה כיף, זה היה משעשע, זה כיף לדבר, בוא נראה אם זה יצא טוב, להתראות לכם, ביי.